ערב טוב לכל הקהל הקדוש, גברים, נשים וטף. יום חמישי בשבת קודש, ערב פרשת תרומה ופרשת זכור שאנחנו קוראים בספר תורה ביום שבת הבא עלינו לטובה. יום גדול היום, יום שבו נפטר בחיר האומה האדם עלי אדמות שהביא את התורה לעם ישראל והביא את הישועות והביא את הברכות בזיין באדר, שבע באדר, יום זיין באדר. זה היום נפטר משה רבנו עליו השלום. יום קדוש וגדול לעם ישראל. תורה מעידה על משה, ואיש משה ענב מכל אדם, לא קם בן אדם ענב בעולם כמו משה. והתחנן אל השם, משה רבנו היה עושה מאות ואלפים של תפילות בשביל להציל את עם ישראל. אז זה היום הזה, יום גדול ויום נורא ויום אדיר ויום מבורך, שזה פטירת הצדיק הגדול משה רבנו. הגמרא מספרת במסכת מגילה, המן הרשע רצה לעשות את העצה על היהודים, להשמיד, להרוג ולאבד, ונער ועד קטן. אמר, מתי אני אעשה את זה? אמרו לו, אמר, אם היועצים יעשה את זה בזיין באדר. למה? כי ביום הזה משה רבנו בחיר האומה נפטר. ביום הזה אני אעשה את הגזרת על היהודים, כי זה יום שנפטר להם הצדיק הגדול ואני אצליח. אבל מה הוא טעה, המן הרשע? בזיין באדר משה רבנו נפטר, אבל הוא לא ידע שזיין באדר גם משה רבנו נולד. באותו יום שמשה רבנו נולד, באותו יום שהוא נפטר, גם באותו יום הוא נולד. לבחן שגם יום קשה שצדיק הזה גדול הולך מעם ישראל, אבל זה גם יום גדול שזה הלידה של משה רבנו היום. אז היום נולד משה עם של עם ישראל, והיום גם נפטר אותו מושיע. לכן המן לא הצליח לעשות את הגזרה על עם ישראל. עכשיו שיום קשה לעם ישראל גם משה, אבל גם משה רבנו נולד באותו יום. לכן יום הגזרה של המן התבטלה בזכות שבאותו יום גם נולד משה רבן. אנחנו רואים פה שמצד אחד היום הפטירה של משה הוא יום מאוד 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 קשה לעם ישראל, שצדיק כזה גדול הולך, וכביכול המן הרשע ניסה ביום הזה לעשות סוג של תחבולה ושהגזרה שלו תצליח בגלל שמשה רבנו נפטר. אבל מצד שני אנחנו רואים שביום הזה משה רבנו נולד. אז בגלל שמשה רבנו נולד ביום הזה, אנחנו רואים שהיום הזה שהוא נולד משה רבנו ביטל את הגזרה שהמן הרשע רצה לעשות. לכן היום הזה, בהדרשה הזאת, הוא יום שיכולים להתבטל הרבה דברים רעים על עם ישראל. מה כל יהודי בפרט? לבקש, ומי שרוצה לדקנה, ומי שרוצה לבקש, בזכותו של משה רבנו, בחיר האומה. משה רבנו נולד, כל הבית היה אור. המדרש אומר, כל העיר הייתה אור. כולם חשבו שהיום יום שבת, שהיום חג, הם לא הבינו מה קורה. הם פתאום מרגישים ברחובות כאילו חג, כאילו שבת, מה קורה? לא הבינו מה. מאיפה זה בא כאילו חג, כאילו שבת? משה רבנו נולד. אז כל העיר נהייתה אור. משה מישהו נולד, שרבנו עליו השלום,
עבר דברים קשים, עבר איסורים קשים, עבר חיים לא קלים, עד שהוא זכה להגיע להיות משה רבנו, והתפלל על עם ישראל, והיה הולך עם העם, ועד שקראו לו רעיה מאמנה. מה זה רעיה מאמנה? רועה נאמן. כמו רועה שהוא לוקח את הצון ולוקח אותם בדרך, ככה משה רבנו רעיה מאמנה, היה רועה נאמן. שהוא לקח את עם ישראל באמת, וכל הזמן התפלל עליהם, וכל הזמן דאג להם, ונלחם בשביל עם ישראל כל הזמן. לכן זה יום גדול לבקש את זכותו של משה רבנו עליו השלום בחיר האומה. פרשת השבוע, פרשת תרומה, ויקחו לי תרומה, אומר רש"י, הקדוש לי לשמי. זאת אומרת שתורמים צריך להשתדל לתרום לשם שמיים. מה שאדם יכול לעשות זה טוב, אבל מה שאדם יכול לעשות תרומות ומצוות בלי שאף אחד ידע, רק הוא ובורא עולם, שאין הברכה שרויה אלא דבר הסמוי מן העין, דבר שלא רואים אותו, מוטמנת בו ברכה אדירה. אז ויקחו לי תרומה לי לשמי, אדם שרוצה לעשות משהו לשמו, הוא צריך מדי פעם שהוא עושה מצוות ועניינים של צדקות ותרומות, שאף אחד לא ידע מאותו דבר שהוא עשה. אולי לא כל יום הוא יכול לעשות ככה, אולי פעם בה, אבל העיקר שהוא יעשה משהו שרק הוא ובורא העולם יודעים. שזה ויקחו לי תרומה לי לשמי, שזה יהיה באמת לשם שמיים. מי תורם מהזהב? כסף והנחושת. הזהב זה מראה על העשירים, שהעשירים הקדוש ברוך הוא זיכה אותם בהרבה כסף, זיכה אותם בצינורות מאוד גדולים, בשפע גדול מאוד, הם צריכים לתרום תרומות ממה שבורא העולם נתן להם. זה מראה על הזהב. הכסף זה הבינוניים, זה אנשים שהם חצי חצי, יש להם קצת כסף, לא הרבה, אבל יש להם, גם הם צריכים לתרום. נחושת זה מראה על העניים, אפילו הנחושת זה לא שווה הרבה. גם אנשים שמרוויחים 50 שקל, 80 שקל, תרמו 2 שקל, 4 שקל. העיקר שיהיה להם את המצווה של התרומה. מעלת התרומה, מעלת הצדקה היא עד בלידי. גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, צדקה מצילה ממוות, צדקה מביאה ישועה, צדקה מביאה הצלחה. כל אחד מה שיכול לתרום בבית כנסת, בבית מדרש, לעניים, לתומים, לאלמנות, למסכנים, כל מה שהוא יכול לעשות בתרומות, צריך להשתדל לעשות, שהברכה שבאה לו מזה, היא תהיה עצומה מאוד. מרן כותב בשולחן ערוך, בהלכות צדקה, רבי יוסף קארו עליו שלום מרן, אין אדם נעשה עני מן הצדקה. הבא אחד, אומר, אני תראה, נעשיתי עני, אני עני. איך נהיית עני? מה קרה? אומר, לא, אני נהייתי עני מהצדקות. מה? אני נתתי ונתתי ונתתי, נהייתי עני. מה אתה תגיד לו? אתה שקרן, זה שקר. למה אני שקרן? כי מרן כותב בשולחן ערוך, אין אדם נעשה עני מן הצדקה. לא יכול להיות שבן אדם ייתן צדקה ויעשה עני. אולי הוא נעשה עני משתיות אחרים, אבל לא מהצדקה. אין אדם נעשה עני מן הצדקה. מהצדקה הוא לא יכול להיות עני. מהצדקה יכול לבוא ליותר שפע, מהצדקה יכול לבוא ליותר ברכה, מהצדקה יכול לעשות הרבה דברים מאוד מאוד טובים, אבל לא להיות עני, כי מרן אומר, אין אדם נעשה עני מן הצדקה. עד כדי כך שרבי עקיבא עליו השלום אמרו לו, הודיעו לו שביום שהבת שלו תתחתן, באותו יום חס שלום תיפטר מן העולם. ורבי עקיבא מאוד היה לחוץ ופחד, ככה יקרה לילדה, והתפלל שהשם יעזור לו בעניין הזה. והנה ביום החתונה, רבי עקיבא רוצה לראות מה ייפול הגורל, מה קורה פה. והנה למחרת הוא שומע שקרה שם משהו בבית, קוראים לו, לא הבין מה קרה, והוא שומע שהבת שלו הייתה שם בחדר, ופעם היה סיכות כאלה ששמים בראש, כל סיכה הייתה כמו דוקרן,
זה לא סיכות של היום, זה הסיכות שכמו דוקרנים, ברזלים, לא כמו היום דברים עדינים. והיא שאחד לישון, זה היה עם קש, נתנה את זה ככה במכה שמה שלא הגיעו בזה, לא שמה לב. בבוקר שסידרו, ראו שיש נחש איפה שישנה שם, ונחש מת. הנחש מת מזה. באו לרבי עקיבא וסיפרו לו את זה. שאל אותה רבי עקיבא, ביתי, איזה מצווה עשית אתמול, מה עשית אתמול? ככה בורא העולם הציל אותה. היא התחילה לחשוב, רגע, מה עשיתי, מה עשיתי? פתאום היא נזכרה. אומרת, אני זוכרת בלילה, בחתונה, היה אוכל מנות, נתנו אוכל לכל האנשים, ופתאום ראיתי איזה עני נכנס מסכן, ככה עם הבגדים שלו, כולו קרוע, יושב ככה, מתבייש, והוא מסתכל העני, וכל המנות נגמרו. כל המנות נגמרו, לא נשאר שום מנה. והוא מסכן, יושב ככה מפוחד, נבוא, לא יודע מה לעשות. ראיתי ככה אני הקלה, לקחתי את המנה שלי, אמרה הבת של רבי עקיבא לרבי עקיבא, לקחתי את המנה שלי, ונתתי לעני שיוכל. ישב העני ואכל. ואני לא אכלתי, כי נתתי לו את המנה שלי. יצא רבי עקיבא ודרש, וצדקה תציל ממוות. בזכות שאת היית צריכה חס שלום שיקרה לה ככה, בזכות שהיא נתנה את המנה שלה לעני המסכן הזה שאוכל והיא הקלה, ניצלה ממוות. כן יצא רבי עקיבא ודרש, וצדקה תציל ממוות. רבות המעלות והישועות שבאות מתרומות וצדקות, וזו הפרשה שלנו, פרשת תרומה, שעם ישראל תרם לבנות את בית המקדש. העשירים והבינונים והעניים, כולם תרמו לבנות את בית המקדש. זה היה בית המקדש ראשון ושני. בית המקדש השלישי, אני לא יודע אם כתוב, באש נשרף, באש ייבנה. מסתם אולי ירד מוכן מהשמיים, שלא יהיה צריך מה לתת בשבילו. מי יודע? לא נדע מה שנדע עד שלא יהיה. כמו שאומר הרמב״ם הקדוש רבי משה בן ממון, לא נדע מה שנדע עד שלא יהיה. מה הכוונה? כל ענייני הגאולה, איך תהיה הגאולה, איך יבוא המשיח, איך יבנה בית המקדש, איך יהיה מלחמות, מה יהיה, לא יהיה, לא נדע מה שנדע עד שלא יהיה. זאת אומרת, אי אפשר לתת לזה רצפט. ואפילו שרשומים נבואות והרבה דברים שבתורה, אומר הרמב״ם הקדוש רבי משה בן ממון, נבואה רעה לא חייבת להתקיים, אבל נבואה טובה חייבת להתקיים. אז כל הנבואות שרשומות, הן לא חייבים להתקיים. בתפילות של עם ישראל, במצוות ומעשים טובים של עם ישראל, זה יכול להתבטל. אבל מה כן, רבותיי, אחים ואחיות יקרות, אני מודיע ואומר, כמו שאומר רבנו הרב מלובביץ' עליו השלום, למה אמר להניח לכל יהודי תפילין? למה אמר לנשים להדליק נרות? למה אמר לאישה להדליק נרות שבת? למה אמר להם לשמור טהרת המשפחה לשמור שבת? למה עשה את כל זה? אמר הרבי הקדוש, לובביץ', הרבי הקדוש, חב"ד אמר, להכין כלים לאור של הגאולה. כל בן אדם שמניע תפילין בבוקר, כל בן אדם שמתעטף עם הטלית, כל אישה ששומרת שבת, שומרת טהרת המשפחה, שומרת כשרות, שומרת צניעות, כל יהודי שקורא תהילים, עושה מצוות, מעשים טובים, הדברים האלה הרי מלובב שאומר, זה כלים לקבל את האור. אנחנו צריכים להכין כלים שנוכל לקבל את האור של בית המקדש, שנוכל לקבל את האור של המשיח. זה לא רק שאנחנו מחויבים מהתורה, ודאי שכתוב בתורה זכור את יום השבת לקדשו, כתוב בתורה שאנחנו צריכים לשמור את השבת כי אנחנו יהודים, כתוב בתורה להניח תפילין, כתוב בתורה שאישה תשמור טהרת המשפחה, דרך בצניעות, כתוב בתורה את הדברים, כתוב, נכון, אנחנו מצווים. אבל יש פה דבר גם יותר עמוק, שבן אדם צריך שיהיה לו כלים לקבל את האור הגדול שיתגלה. וכל יום שעובר, וכל דקה שעוברת, והמשיח עוד לא הגיע, זה צ'אנס, צ'אנס, עוד צ'אנס לכולנו, לעלות על הרכבת. ויכול להיות שזו הרכבת האחרונה. אי אפשר לדעת. אז כל שנייה שהמשיח לא בא, זה עוד צ'אנס לכל יהודי, לכל בת ישראל,
לעשות תשובה, להתחרט על העבירות. אולי להניח תפילים בבוקר. אולי יזכו לשמור את השבת הקדושה הזאת שבאה מחר. שבת של פרשת תרומה עם פרשת זכור, שיש מצווה מהתורה לשמוע מחר פרשת זכור לגברים. אולי השבת הזאת יזכו לא להדליק אש בשבת. אולי יזכו מחר בעזרת השם להניח תפילין, הבנים. ואנשים יזכו להדליק נרות שבת. כל זה רבותיי, גברים, נשים וטף. אנחנו צריכים להכניס את זה לראש, את הדבר הזה, שאומר הרבי הקדוש, שכל מצווה וכל מעשה טוב, וכל שמירת שבת, וכל דבר אחרי שאנחנו עושים בקדושה, אנחנו מכינים את הכלים לקבל את האור של המשיח. שזה יקרה, וזה יתגלה, אז כבר יהיה מאוחר. כי האור כבר יתגלה. מי שמכין, איך הגמרא כותבת? מי שמבשל ביום שישי, יכול לאכול בשבת. מי שלא בישל בשישי, איך יאכל בשבת? הרי בשבת אסור לבשל. אז מי שמכין בשישי, הוא יאכל לאכול בשבת. וככה אומרים, מי שמכין עכשיו בעולם הזה, מכין תורה ומצוות, מכין לו כלים, מעשים טובים, הוא יאכל בעזרת השם לאכול בשבת, הוא יאכל לקבל את האור. אז כל מצווה, כל הנחת תפילין, כל עטיפה בתלית, כל שמירת שבת, כל אישה שמדליקה נרות, כל מצוות זה כלים שבעזרת השם עד 120 שנה, שמשיח יתגלה במהרה בימינו, בעזרת השם תזכו גם לקבל את האור. כל אחד יכין כלים לעצמו. ישתדל במצוות מעשים טובים, ויתפלל שהשם יזכה אותו בדברים האלה, ובעזרת השם אנחנו נתפלל שבזכות משה רבנו עליו השלום, רעיה מאמנה, שהמגפה הזאת תיפסק, ותהיה ישועה לעם ישראל, ושתהיה ברכה, ויהיה ביום הזה הצלחה, ויהיה רפואה שלמה לכל החולים, ויהיה גאולה קרובה לכולם, והמשיח יגיע במהרה, ושיהיה ישועות וברכות והצלחות לכל מי שצריך בעם ישראל בעזרת השם. זכות משה רבנו, רעיה מאמנה, זכות אבות ואמהות, שיבשר בשורות טובות, השם יחזק את כל עמו ישראל, כולם ישמרו שבת, כולם יתחזקו בתורה ומצוות, כל הנשים ישמרו תחת המשפחה, כל הנשים יחו בצנועות, כל הנשים ידיקו נרות בעזרת השם. יהיה ישועות גדולות בזכות משה רבנו, אנחנו אנשים מאמינים, בני מאמינים, שבזכות משה רבנו תהיה ישועה. אז כל אחד רבותיי ישתדל לקחת על עצמו, להשתדל מחר בשמירת השבת, להשתדל במצוות, שבעזרת השם יגנו עלינו ועל כל עמו ישראל, נזכה לאור הגדול של המשיח שיבוא במהרה בימינו, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.